עכשיו אני שמחה לארח את שלי תמיר, מרקטינג דירקטור של מאמאגורו, וג'ואנה הראל, סיילספורס קומר ספשליסט. איתכן נדבר היום בעצם על פיור אונליין. מאמאגורו נולדה שלי לראשונה נייטיב מלא, פיור אונליין, בלי חנויות פיזיות. נכון. בואי תספרי לנו קצת על מאמאגורו למי שלא מכיר. אז ככה, מאמאגורו בעצם הוקמה לפני משהו כמו 7 שנים. הרעיון מאחורי זה, זה שבעצם, כשם של זה, מאמאגורו, כל אימא היא בעצם גורו. כל אימא יש לה ניסיון, כל אימא היא אימא, והיא יכולה בעצם להעביר את הידע והחוכמה שיש לה לעוד אימהות אחרות. יפה. אז חשבנו על איזושהי פלטפורמה שתחבר בעצם את כל האימהות האלה יחד, שם בעצם יוכלו לדון על כל מיני דברים. החל מבעיות רפואיות שיש לילדים, ועד מה לקנות. היום, סתם לדוגמה, נשים שמניקות, אז הן רוצות לדעת איזה בקבוק יעזור להן בעצם שלא... לשלב. כן, שלא יפריע להן בעת ההנקה, שהן יוכלו עדיין להמשיך להניק, ושהבקבוק לא ימנע כאילו את ההנקה, אז צורה של פתמה שלהן וכולי. אז באמת, אין הכי טוב מאשר לשאול אימא אחרת שנמצאת באותו מצב, ולקבל ממנה את כל התשובות. אז היום בעצם אנחנו יודעים שכשרוצים לקנות משהו, אז מתחילים את המחקר באינטרנט. ואנחנו בעצם נותנים את הפלטפורמה הזאת לאותן אימהות, להתייעץ אחת עם השנייה ולדון. אז קודם כל המילה הנכונה היא קהילה. נכון, אז נכון, זה קהילה של אימהות, שלקהילה גם יש אתר סחר, תכף אני אגיע לחיבור קצת יותר בפנים. אבל כן, בראש ובראשונה זה בעצם קהילה שבה אפשר לדון על כל הנושאים, כמו שאמרתי, גם נושאים צרכניים, איזה כיסא ביטחון לקנות וכולי, ולקבל איזושהי תחושה של ביטחון בקנייה. בסדר? זאת המטרה. יחד עם זאת, יש לנו גם כמובן את האתר סחר, ששם אנחנו שמות את המוצרים, ואימהות יכולות לדרג את אותן מוצרים, ולדעת איזה מוצר כן לרכוש ואיזה מוצר לא לרכוש. קודם כל, מאוד מקל שיש עוד אימהות במצב שלי, שחוות את אותה חוויה. זה הרעיון. הרעיון הוא לשים את כל האימהות במקום אחד, שאני יכול להתייעץ איתם, להבין מהם. שוב, כולן באותו מצב. אז כן, זה מאוד מקל. בסדר? זה גם, שוב, נותן לך ביטחון בקנייה. את עושה, את שלמה עם עצמך עם הקנייה שעשית. יש לך, את יודעת שיש מאחורה שורה של אימהות שהמליצו לך על אותן מוצרים. אז זה מבחינתנו, את יודעת, הדבר שאנחנו יכולות מקסים לתרום. מקסים ומעצים, ובעצם אני לא יכולה להתאפק לשאול את השאלה, שנה האחרונה, שנה קשה, קורונה, כולם עם ילדים קטנים בבית, בטח כן. דברים נראו קצת אחרת, היו שאלות אחרות, קנו דברים אחרים. אז קודם כל, קורונה, היו סגרים, חנויות סגורות, אז מן הסתם זה הקפיץ את כל עולם האונליין, אנשים קנו הרבה יותר באונליין, אם זה סופרים או כל חנויות אחרות. בפרט מאמאגורו, המחירות וגם הטראפיק עלה בצורה מאוד משמעותית. עיקר הסיבה זה שאותם מוצרים בעצם שרלוונטיים לתקופת הסגר, כמעט כולם נמכרים במאמאגורו. בין אם זה משחקים. בלי סוללות, אני מקווה. גם עם סוללות. גם עם סוללות. כי בעצם מה שקורה, לא היה באמת מסגרות, היו צריכים להעסיק את הילדים בבית. אז בעצם משחקים זה משהו שנקנה אצלנו הכי הרבה, ואגב, תוך כדי התקופה גם עוד ראינו את הביקוש שנוצר בקבוצה, וראינו על איזה משחקים הן מדברות, והוספנו. הוספנו נניח הרבה סוגים של פאזלים, היה וייב מאוד גדול בכל נושא של פאזלים, והוספנו משחקי חשיבה וכולי. בנוסף, חוץ מהעולם הזה של המשחקים, גם היו צריכות לבשל יותר, להכין יותר. אני נניח עובדת, הילדים שלי בצהרון, לא צריכה בכלל להתעסק עם אוכל, יש את ארוחת ערב וזהו. ואז גיליתי שוואלה, חסרים לי סירים בבית. שהם אוכלים הילדים האלה. צריכה להכין לשלושת הילדים דברים לאכול. אז כן, גם עולם המטבח קנו לא מעט, וגם להנעים את השהות בבית. התחדשו בהמון פריטים עיצוביים לבית, ריהוט. אפילו מכשירי חשמל חדשים, זמן להתחדש. מגוון אנשים מעניין. אנשים היו בבית, זה... ואני ככה נשארת עם השאלה אם 3 ילדים צריכים 3 סירים, או 3 ילדים אפשר לבשל איזה סיר בולון אחד ולהסתפק. אז בוא נגיד שלכל אחד יש את הרצונות משלו, לאחד מתאים הבולונז, אחד מתאים לו משהו בלי כלום. אחר, אחד מתאים לו פסטה עם קטשופ. כן. אוי ובוי. ג'ואנה, אנחנו עוברים אלייך. בעצם עברת חוויה מאוד פיזית בשנה דיגיטלית, הפכת להיות אימא בשנה האחרונה. נכון. איך עוברים את החוויה הפיזית הזאת בעידן הדיגיטלי עם כל המגבלות? זה קצת מוחכב, אני חייבת לציין. להיות הורים תחיים באמצע נגיף
זה לא משהו פשוט, אבל עזרנו במלא דרכים דיגיטליים במיוחד, וקהילות בפייסבוק, קבוצות בפייסבוק, ומשם הכרתי את ממגורו, כי זה לא מובן מאליו לאמא חדשה מהניילונים, מה צריך לבית חולים, לא מובן מאליו מה צריך לשים בתיק הכנה ללידה. וחייבים לעשות קניות, אי אפשר להשתחרר מבית חולים עם תינוק בלי כיסא לרכב, אז יש דברים שחייבים לקנות. בדיוק. והכל סגור. והכל סגור, ואני לא מארץ, אז אני לא מכירה גם כל המותגים, אני לא ידעתי איפה לקנות. אז נעזרתי בקבוצות פייסבוק, ושם הכרתי את הקבוצת פייסבוק של ממגורו, איפה יש מלא אמהות שתומכות, עוזרות, נותנות טיפים, מסבירות מה הם קנו, איך הם קנו, למה הם, איך הם משתמשות. וזה, כמו ששלי אמרה, זה נתנה לי ביטחון לקנות משהו שאני יודעת שהוא טוב, כי יש אמא של 4 ילדים שכבר משתמשת בו, אז יש לה נורא הרבה ניסיון בזה. ואפילו עכשיו הבן שלי בן שנה, חגגנו לא מזמן, ואפילו עכשיו היה לו הפה והגפיים, ושאלתי שאלה, העליתי שאלה בקבוצה, וקיבלתי מלא המלצות על, רציתי מוצרים טבעיים, כי חשוב לי, וקיבלתי בשנייה מלא המלצות על מה לקנות, ואיך לתת לו כדי שהוא יעבור את זה. מקסים, שאלה אחת קצרה נוספת, התחלת גם בשנה האחרונה לעבוד בסיילספורס, בעצם חוויה מוזרה לחלוטין, לא להגיע לרעיון עבודה, לא להגיע למשרד ולהתחיל לעבוד, איך צולחים את זה בהצלחה, איך נערכים למשרד ביתי? אז זה לא פשוט, כי צריך להבין עם מי עובדים, מי עושה מה, איפה הם נמצאים, ואין את החוויה הזאת של להגיע למשרד ולראות צוות שלמה יושבת ליד אחד את השני, או אין את המכונת כביסה איפה שיש לנו שיחות קטנות והיכרות. אז יש לנו את זום, את ההנגאוט, כמו שכולם יודעים. אז ההמלצה שלי הראשונה למי שמתחיל עבודה מרחוק, זה לקנות אוזניות סאונדפרוף. כי ששומר על השקט. ששומר על השקט גם בזמן סגר. גם אני וגם הילד היה צריך שקט. אז זה היה באמת הפתרון. ג'ואנה ושלי, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהגעתם היום. תודה רבה.